דתיות מניקות, חננאל פתאל, קטאל! חננאל! חננאל! חבר'ה, יש לי יום הולדת! חננאל! רק שתבינו אם אני עושה פה, פה זה תביעה, אמיתי, זה, זה אפשר, פה תביעה. חננאל! אחרי מה צריך לעשות עם המשרד, הופעה ללא נוזלים. היא משווקת אותי, הופעה, תגידי, הופעה ללא נוזלים. אין הופעה, נשמה. אתה לא יודעים לשתות שוקו? אתה אתיופיות, אתיופיות מניקות. חננה. הולדת! בעצם חופש. מה זה מיליון דולר? מכיר את הדולפינים האלה שתופסים כדורים? מפגר על הבמה! שמנה הולכת לחרבן, לכת לחרבן. המיקרופון של אסי עזר, הערב במאקו. הערב במאקו. מבוגרים! זה חדש, שיחת חדש, לא אחי. זה חיכול של החבר'ה, אימא, זה גדול. זה קבלו אינסטלטור מוגזם. גברתי, אין פה צנרת. חדש! עוד הכפיים גם נקש, אז אני היום! מישהו רוצה לעלות לעשות קטע? לעלות לעשות קטע? יש מישהו באמת, מישהו רוצה? כן! כן, באמת? כן! בוא לבוא רגע, תכף יקרא לך. איזה מסריחות, איזה מסריחות, מסריחים מהפה. אני אוהב אותו. קטע חדש!